אתה מחפש עובד? מחפש עבודה. אתה בא? אפשר להמשיך ככה. יש לי משפחה, יש לי אישה, יש לי ילדים. יש רק אותך. מה כל כך קשה לך? פשוט להגיד לו שילך. הייתי מת. עכשיו אני חי. מה אתה מתפלא לאון? איך המקום בעולם הבא חוטא? תשתלט! תשתלט, תתפשו! לא היה בא לנו הניסיון הזה אם לא היינו יכולים לעמוד בו.